תראי, כל הזמן הם אומרים שאת לא עושה כלום, אני חייב לתעד את זה ש... נו, תראה, כן. את מבינה? כל הזמן הם אומרים, היא לא עושה כלום. נו, אני עוקדת סטפס, נו, למה זה? לחיצה ארוכה. סטפס על הדוושה. מה, היא עוקדת סטפס? אין דברים כאלה, אצלי. מה שהיא עושה כרגע, אין דברים כאלה. אולי, תראי, אם יראו את זה ביוטיוב, יכולים לקחת אותה לצבא לשתוק כלים. שואל אותה כמה גימלים אני רוצה? כמה גימלים את רוצה? שנה ושלוש. רחלי, תעשי שטף. די, זה נו, אל תצלמו אותי ככה. בלי צלם בצד. זהו. שטפתי מטבח. שטפתי אשכרה משטפת מטבח. ספרי לנו איזה חיל את רוצה להיות. נחל. לא, באמת עכשיו? באמת, נחל. או נחל או מג"ב או תותחנים או צנחנים, או גבעתי. או? זהו. זהו זה. ועכשיו באמת איזה חיל? בנשר. בנשר? טוב, זה טיולי. חבר'ה, אני אחרי שזה בידיים.